היי בנות, מה קורה? ברוך הבא לעוד סרטון, ובסרטון הזה זה סרטון ספוילר לערוץ, כי אני עושה ספוילר כי כל הערוץ נפתח מחדש, אז קוראים לערוץ קיילי מייקאפ, ונתחיל עם מה שיהיה בערוץ בעצם. בערוץ בעצם מתעסק באיפור, בטיפוח, בכל מה שקשור בבגדים, באופנה וכל הדברים האלה. בערוץ יהיה סרטוני איפור למיניהם. יהיה גם סרטוני קניות, שופינג שאני אציג לכם, כי זה גם חלק כל הביוטי. יהיה ולוגים, כמובן. יהיה גם סרטוני לקים, הדרכות של DIY למיניהם. אני גם ממש מתעסק גם במוצרי טיפוח, במוצרים שאני אוהבת, מומלצי החודש ועוד המון דברים שלא נראה לי שבכלל אפשר להכניס לתוך הסרטון הזה. אני מקווה ששכנעתי אתכם להירשם אליי. אני מקווה שתלחצו לי להירשם. ביי.